אני רק רוצה למחות, לנו לא אכפת פחות מלאחרים ממה שהיה בשביעי לאוקטובר. אני מניחה שכולם יודעים את זה פה. אני מניח שאם היית פותחת את הדברים שלך במשפט הזה, היינו מגלים קצת יותר רגישות. חבל שלא התחלת עם זה. לא, מה... עורך דין, אני הבנתי, דבי, תודה. תודה. סיימנו. תודה, יוסי. בבקשה, אדוני היועץ המשפטי. לא, לא, לא רק, לא רק. את רוצה שאני יוציא אותך החוצה? אני מבקש, בדיון הזה, אני מנהל אותו, לא את. תודה. בבקשה, אדוני היועץ המשפטי. חלק מהשאלות שלי כבר נשאלו פה, אז כמה שאלות נוספות. קודם כל, אני רוצה לסב את תשומת לב... דבי, אני אעיף אותך החוצה, חבל. זה פשוט מכעיס. חבל, אז תצאי החוצה, בבקשה. תודה רבה. בואו נחכה רגע, נכבד את צאתה החוצה. דבי, החוצה, תודה. החוצה, תודה. אני לא אתן לך לדבר פה אצלי בוועדה אחרי שאמרתי לך לצאת החוצה. תודה. חסרת רגישות לחלוטין. אני חסרת... את חסרת רגישות, צאי החוצה, בבקשה. 1,400 משפחות עכשיו קוברות את יקיריהם, 238 נמצאים בשבי שאף אחד לא יודע עליו כלום, ואת רוצה ביקור משפחות לאסירים. החוצה, בבקשה, תודה. זאת הרגישות שאת מגלה. אני מצטער אם נראה לכם שאני רגיש מדי, אבל זה אני. תודה. בבקשה, עידו.